היי, אני ניבה ואני האמא של וגי. ונעשה עכשיו ביצה בקן. אני קודם כל אקח פרוסת לחם. אני עם חותכן, במקרה הזה חותכן בצורה של פרח. אני אחתוך את האמצע. ככה. אני אשים שמן בכמות קצת יותר נדיבה על המחבת שלי. וקודם כל אני אתגן צד אחד של הלחם. עכשיו אני אהפוך את זה. יפה מאוד. מעולה. בתוך זה אני אשים את הווגי שלי, את הלבן. ככה, בצורה כזו. בואו נראה שהוא לא יסרף, את זה אני אוציא החוצה כרגע. כמו בביצה הרגילה, גם פה צריך סבלנות, עד שהווגי שלי בעצם לא דבוקה יותר. אבל ככה אני רואה שהיא כבר לא דבוקה. עכשיו אני יכולה להוסיף לה חלמון. וזהו, זה מוכן. זהו, אני יכולה לטבול ככה את הצהוב וליהנות מביצה בקן. בסרטון הבא שקשוקה, ועד אז להתראות ובתיאבון.